אנו העדים במדים, עומדים כאן היום במדי צה"ל, גאים על תקומת ישראל, תשובה המוסרית וההיסטורית, לניסיון למחוק את העם היהודי מעל פני האדמה. אנו מצדיעים לאחינו ואחיותינו שנספו בשואה, מוקירים ומכבדים את ניצולי השואה, המגלמים בגופם ובסיפורם גבורה, וזועקים בקול רם ובוטח. ניצחנו, אנחנו כאן, אנו הכוח המגן של מדינת ישראל, מצווים להבטיח